באתי היום לנחם את צמרת שאיבדה את ביתה, אדווה, יושבת שבעה. אדווה הייתה נערה בת 13, שעברה חרם שנים רבות. בכיתה א' עד ו'. בכיתה א' עד ו', והחליטה בשבוע החולף לעטות בגדי לבן ולשים קץ לנפשה. אנחנו רוצים לחזק את אמא של אדווה, אמא היקרה, שזכתה בנשמה כה מיוחדת, אבל לצד זאת יש חובה על שר החינוך, על מערכת החינוך, לא לאפשר שמקרים כאלו יקרו שוב. הנושא של חרמות של ילדים חייב לקבל ולהיות בראש סדר העדיפות. דיברנו על זה גם עם צמרת. חשוב שתהיה מוגנות בפני פגיעות בבתי הספר, אבל לא פחות חשוב שבתי הספר יעסקו בסוגיה של חרמות, יראו את אותם ילדים לנגד עיניהם, ירימו את התמרור מבעוד מועד ויסייעו כמה שניתן. אנחנו רוצים גם לנחם את צמרת. אדווה הייתה נשמה מיוחדת שבאה לעולם. אנחנו עומדים בדיוק איפה שהיא נפלה. בדיוק איפה שהיא נפלה מהקרמה השישית. אני פשוט לא יכולה להגיד את המילה שאמרת. אני אומרת נפלה וקפצה אל אמותה, כמו שאומרים. המילה שאמרת עוד לא יכולה להתחבר אליי שתגיד את המילה. אני לא יכולה להגיד את המילה. מסרה את נשמתה לבורא עולם. על רוע ועל דברים שבבתי ספר יודעים לנפנף ולהוריד את זה מתחת לשולחן. אנחנו נלווה ונזעק את הזעקה של אותם ילדים שעוברים חרמות. ואני רוצה לחזק אותך, שתהיי חזקה, ונפעל על מנת למנוע כל ילד שנמצא במצוקה, ילד או ילדה מערכת החינוך חייבת לעמוד לצידם. אני חייבת לציין משהו אחד. אני אזעק את הזעקה של הבת שלי, אבל יש משהו אחד שאני חייבת לציין שהיא הייתה עושה. היא הייתה בכיתה ה' וו', כשהיא מסתיים הבית ספר, יורדת לצהרון של הילדים הקטנים. אדווה, למה את יורדת להיות בצהרון? אמא, כי אם אני אזהה ילד אחד בבעיה, ואני אקח אותו כי אני בוגרת, זה כאילו הצלתי את כולם. כל העולם, זה כאילו הצלתי את כולם. אז אם אני אעזור לילד אחד לפחות, הוא לא יגדל לאומללות כמוני. הוא לא יגדל לסבל שמתעללים בו בבית ספר. אז אם המדינה שלנו שומעת ותשמע, בוא נתאחד כולנו שלא יהיה יותר חרם בבית ספר. לא מספיק ילדים שלנו הולכים בצבא במלחמות, אז עכשיו מה נביא ילדים שילכו וימסרו את נשמתם לבורא עולם, כי בתוך הבית ספר לא מתייחסים אליהם בגלל שילדים מתעללים בהם? אנחנו עסקנו בדוב ונחזור לעסוק בזה שוב. הילדים האלה הם לנגד עינינו, חייבים להם, וגם את התמונה הפרטנית.